פסטיבל ריקודי חדר מתקיים 18 שנים באופן רצוף. הפסטיבל שוקד על דרכי חיבור חדשות ומפתח רקדנים ששפתם אישית. זהו פסטיבל של ריקוד קאמרי. במרכזו הרקדן היחיד או אנסמבלים קטנים באולם קטן, ובדומה למוזיקה הקאמרית, היחס בין הרוקדים והצופים אינטימי. פסטיבל ריקודי חדר יעלה 4 מופעים בתל אביב בשלישי וברביעי לחודש נובמבר, ו4 מופעים בירושלים בשביעי עד ה-11 בנובמבר. בפסטיבל השנה משתתפים עמוס חץ, יעל כנעני, עינת רווה גולן, בתיה שכטר, אירן וישנקו, רוני הלר, ירון יצחקי ונטע ויגוצקי. בכל ערב יועלו 3 מופעי מחול. As though you were a queen, an aristocrat, a character, someone who was more than ordinary, more than human.